יש לי בקשה. בקשה אליכם. כשאתם שומעים קולות כמו הקולות שלנו, תתמכו בקולות האלו. אל תהיו סקפטיים. ומעל הכל, תהיו סבלניים. זהו תהליך. וכדי באמת לגרום לחברה הערבית הישראלית, במיוחד לקולות כמו שלנו, לצאת מהשקט הזה, אנחנו צריכים את שלושת הדברים האלה אותנו. וגם אם אתם חושבים שאנחנו מיעוט, וזה לא, מה האלטרנטיבה אחרת? להפך, כדי שנצליח להוציא את הקול הזה יותר ויותר, תתמכו בקול הזה. תתמכו, אל תהיו סקפטיים ותהיו סבלניים. תודה רבה על ההקשבה.